אולי בגלל שאני בת 42 ואני מורה. בואו נתלבש ביחד לבית ספר. והשעה 7:27, מה שאומר שהולך להיות טייק אחד לכל הסיפור הזה, ברמודה, כי הולך להיות ממש חם. ונראה לי שבא לי ללבוש את הווסט התואם שלה, אבל אני לא לובשת בלי שרוולים לבית ספר, אז מתחת אני לבשת טישרט לבנה. מלא זמן לא לבשתי טישרט לבנה, שתדעו. אבל כשלובשים וסט, הטישרט צריכה להיות בגזרה מאוד מאוד ספציפית כדי לא להפריע לווסט בחלק הזה, אז אני מקווה שזה יהיה בסדר, תכף נבדוק. הטישרט מפריעה לווסט, אתן רואות? אז אני צריכה להחליף, אולי אני אלך על אותו צבע. טוב, החלפתי, עכשיו היא לא מפריעה לשום דבר. לנעליים נראה לי אני אלך על לבנות, ואז אני אחליט אם אני רוצה להוסיף חגורה. חישוב מסלול מחדש בלי חגורה, ונעליים עם פרינט כדי לשבור את המונוכרום. שתדעו לכן שלא כל כך התחברתי ללוק של היום, ואין לי זמן להחליף אותו, כי השעה 7:45, אבל אני אעלה אותו בכל זאת, את יודעת למה? כי יש גם ימים כאלו, וזה בסדר, וזה לגיטימי, ונראה לי שאני אקח תיק שחור כדי לחבר את הנעליים. וזה הלוק שלנו להיום, כן אהבתי, לא אהבתי, זה לא משנה, אני חייבת לצאת לעבודה, כי אני אחר, ותכף יש צלצול. Love you very much, ביי.